תצלם אותו, נו, תצלם. אותי, מי אתה מצלם? סתם את הרחוב. נו, תצלם את הרחוב. נו, תצלם אותי. מה אתה מצלם? אני מצלם אותך, מצלם אותי, נו. מה יצא לנו מזה? נו, אולי אני אראיין אותך, אולי יש לך איזה דבר מעניין להגיד. יש לי פה 21 מיקרופונים. אתה רוצה להתראיין? מה, אתה כאילו... כן, אני משדר עכשיו שידור ישיר ביוטיוב. למי? יש לך משהו... לכל הצופים שלי, הסאבסקרייב. מי אתה? אין לי. קרובית היה, היה אנשים שחורים. וואו. רוטב, רוטב. מה איזה רוטב זה היה? מה? לא יודע. Oh,